שלום, אני עליזה אבן טוב, מהמותג שזו באהבה, מעצבת מתנות לאירועים משמחים, עוגות מעוצבות ממגבות, לימי הולדת, יום נישואים, חג האהבה, וכל סיבה למסיבה. העוגות המעוצבות ממגבות הן דבר שהוא מאוד מאוד מרשים כנתינה של מתנה. זו עוגה לאישה וליום הולדת או לכל מטרה שהיא. יש כאן מוצרים משמנים ארומטיים בריחות מעולים. זה שמפו, סבון גוף, קרם לחוט וכמובן נר קטן. יש לנו כאן למטבח באהבה, עם כל המוצרים שהאישה זקוקה כעקרת הבית במטבח. יש פה עוד דגם אחד שהוא בקערת עץ. יש לנו כאן מתנה לגבר, והכל ממגבות שהן באיכות מעולה. פה יש לנו עוד דגם, פה יש לנו דגם קטן לאמבטיה, ו... עוד דגם קטן חמוד כמתנה תשומת לב, ופה יש עוד דגם. כל המתנות ארוזות בנייר צלופן ומקושטות בסרט. על מה שחשוב לי כרגע להראות לכם, העוגה לטקס החנה, אני רוצה להראות לכם, מעוצבת כך שיש בפנים חללים שאני מכניסה בפנים. אלה מהתכשיטים שקיבלתי מאחת הלקוחות להכניס לטקס החנה. אנחנו מכניסים את זה כאן בפנים, בשביל זה נוצרו החללים, בין המגבות. כל העיצובים נעשים על ידי בעבודת יד, והמגבות הן באיכות מעולה, ממש ממש טובה. כאן אני מראה לכם רק חלק מהמוצרים. את יתר המוצרים תוכלו לראות ולטייל באתר. ואם אהבתם, תלחצו גם לייק. ושתפו עם חבריכם. אז תודה שהייתם איתי.